אנחנו פותרים את השאלה הבאה, מתוך הספר של יואל גבע. נמצא את נקודות המינימום, והמקסימום של הפונקציה הבאה. נקודות המקסימום והמינימום של הפונקציה המוחלטים. אז בעצם צריך לעבוד רגיל. שימו לב שזה מוגדרת בתחום מינוס 5 פסיק 0, שמדובר בסוגריים מרובעים, כן, מרובעים, אז זה כולל מינוס 5 וכולל 0. כאילו הפונקציה היא y, היא בין, ככה. זה בדיוק כמו לכתוב את זה ככה. בסדר? עם סוגריים מרובעים זה כולל שווה 5, כולל שווה 0. טוב, יש לנו פה שתי פונקציות, x פלוס 3, ויש לנו פונקציה שנייה, e בחזקת x. מה שעושים זה מכפלה של שתי פונקציות. y טרג שווה, גזור, בואו נגזור את הביטוי הזה, x ועוד 3, הנגזרת של זה זה 1. 1 כפול e בחזקת x. ועוד, הפעם גוזרים את זה, הנגזרת של e בחזקת x, זה e בחזקת x, כפול הפונקציה השנייה. זו הנגזרת. עכשיו אנחנו צריכים להשוות ל-0, e בחזקת x ועוד e בחזקת x כפול x ועוד 3 שווה 0. תזכרו ש-e בחזקת x הוא אף פעם לא יהיה שווה 0. e זה מספר, מספר מדעי, 2.7, 1 וכו'. בחזקת כל דבר זה לעולם לא יתאפס ולעולם לא יהיה שלילי. בסדר? בואו נראה איך פותרים את המשוואה הזו. e בחזקת x, אני מוציא אותו גורם. משותף, הוא גם קיים פה וגם פה, פה יש כפל. במקום זה אני רושם 1 ועוד, נשאר לי פה x ועוד 3. מיותר לעשות את זה בסוגריים. בסך הכל קיבלתי e בחזקת x שווה ל-x ועוד 4 בחזקת כלום, שווה 0. טוב, מתי זה יתאפס, הביטוי הזה יתאפס? או שהדבר הזה יהיה 0, או שהדבר הזה יהיה 0. e בחזקת x, כמו שאמרנו, אף פעם לא יהיה שווה 0. נשאר לנו את זה, x ועוד 4 שווה 0, לכן x שווה מינוס 4. תכף נראה מה סוג הנקודה. בואו נציב במהירות בפונקציה, נציב x שווה מינוס 4 בפונקציה, ונקבל, אני אדלג כבר על השלב הזה, מינוס 4 זה מינוס 1 חלקי e בחזקת 4. או להציב את זה כמספר. 1 חלקי e בחזקת 4. 4 מינוס. מינוס, זה יוצא, אני צריך את זה בשביל ההמשך. 0, 1, 8. בואו נבדוק את סוג הנקודה, איך אנחנו עושים. בודקים סוג הנקודה, אנחנו עושים טבלה. אנחנו לא נעשה עכשיו טבלה יותר מדי מעורכת. נזכור שיש לנו גבול שמאלי, זה מינוס 5. באמצע יש לנו את מינוס 4. וגבול ימני זה 0. בסדר? נצבע פה, שלא נתבלבל. עכשיו אנחנו צריכים להציב ערך מפה. בין מינוס 4 למינוס 5 נציב מינוס 4 וחצי. ופה בין מינוס 4 ל-0 נציב מינוס 1 שיהיה. תחום ההגדרה בדרך אגב לא ביקשו מאיתנו, אבל זה כל x. מי הנגזרת שלנו? זו הנגזרת שלנו. היא פה יותר מסודרת. e בחזקת x. הנגזרת שלנו e בחזקת x, x ועוד 4. עכשיו תסתכלו, אני בודק מתי הנגזרת חיובית שלילית. זה מה שמעניין אותי. אז כמו שאמרנו, הביטוי הזה הוא חיובי כל הזמן, חיובי. אז הוא לא מעניין, הוא לא ישפיע על הסימן של הנגזרת. מי שישפיע על הסימן של הנגזרת זה זה. ברגע שהוא יהיה חיובי, הכל יהיה חיובי. ברגע שהוא יהיה שלילי, הכל שלילי. אז אם נציב פה מינוס 4 וחצי במקום x, מינוס 4 וחצי ועוד 4, זה מינוס חצי. אתם רואים, לא צריך מחשבון, זה מינוס חצי פה. ומינוס חצי כפול מספר חיובי, שזה לא משנה כמה זה, זה שלילי. שלילי, לכן הפונקציה יורדת. בוא נציב פה מינוס 1, מינוס 1 ועוד 4 זה 3, זה חיובי. חיובי כפול חיובי זה חיובי. ולכן זה מה שאמרתי, שזה לא משפיע על הסימן, כי הוא חיובי תמיד. אז מצאנו שהנקודה הזו היא נקודת מינימום. אבל תזכרו, כאשר פונקציות מוגדרות בקצוות עם קצוות, אנחנו גם קובעים מה יש להם בקצה. איך קובעים? זה לא על ידי נגזרת שמשווים אותה לאפס, אלא מסתכלים על הצורה. תסתכלו באפס. מה יש לנו? פה אפס, ופה הפונקציה עולה, משמאל לאפס. מה זה מזכיר לנו? כמו מקסימום, כזה. בסדר? אז אנחנו יכולים להגיד שבאפס, ב-x שווה 0,
יש לה מקסימום. ומה קורה בקצה? מינוס 5, שימו לב, פה זה מינוס 5. מה קורה לפונקציה מימין? יורדת. מה זה מזכיר לנו? גם מזכיר לנו כמו מקסימום. אז זה אומר שזו נקודת מקסימום. בקצה הימני מקסימום, וגם בקצה השמאלי מקסימום. ויש לנו מינימום. עכשיו איך קובעים מינימום מוחלט או מקסימום מוחלט? בואו נקבע על מינימום מוחלט. מינימום מוחלט, לוקחים את כל הנקודות מינימום שקיבלנו, שמים אותם ביחד, מינימום מוחלט. וזו שיש לה את ה-Y הכי נמוך, היא זוכה בתואר, את הכי קטנה, את המינימום המוחלט. יש לנו נקודת מינימום אחת בלבד, אז יש לנו זוכה יחידה. היא מקבלת את התואר מינימום מוחלט, כי אין לה מתחרות. עכשיו פה בין השתיים, יש שתי נקודות מקסימום. ב-0 ומינוס 5. כדי לדעת מי תזכה בתואר מוחלט, אנחנו נבדוק מה ה-Y של כל אחד, וזו שיש לה את ה-Y הכי גבוה, כי מדובר בנקודת מקסימום, אז הכי גבוה, היא תקבל את התואר מקסימום מוחלט. איך מוצאים את ה-Y? הולכים לפונקציה. מה הפונקציה שלנו? Y שווה X ועוד 3, כפול E בחזקת X. אז אם נציב X שווה 0, ה-Y פה 3, 0 ועוד 3, E בחזקת 0 זה 1, ה-Y 3. ואם אני אציב פה, שתעשו במחשבון, כל אחד בדרך שלו. אם אני אציב פה מינוס 5 יצא לי מינוס 2, כפול E בחזקת מינוס 5. בכל מקרה אני רואה שזה הולך להיות מספר שלילי. בסדר? זה הולך להיות מספר שלילי, ולכן הוא יותר נמוך מזה. מ-0.3. אתם יכולים להציב במחשבון, לא משנה מה שיצא לכם, יצא לכם מינוס משהו. בסדר? אז מי הנקודה הכי גבוהה? אני יודע שזו יותר גבוהה, כי 3 זה חיובי ולמעלה. היא מקבלת את התואר מקסימום מוחלט. היא ניצחה את זו. זה הכל, זה מה שביקשו בשאלה הזו. ביי ולהתראות.